בהרצאה זו נדון בשאלה איך תופסים המורים את שילוב התקשוב בהוראה. האם מבחינתם זהו עול נוסף, או אולי איזשהו טריגר לשיפור העשייה החינוכית שלהם, הזדמנות להתפתחות אישית, התפתחות מקצועית. אני עומדת להשתמש בשני מקורות מידע, בשני מחקרים שעשיתי בעבר, יחד עם עמיתים שונים. המחקר הראשון בחן את השפעת תוכנית התקשוב הלאומית על שינויים בעבודת המורים, והמחקר השני מציג איזשהו מחקר שבודק איך מורים תופסים את השימוש בתקשוב, ומאפיין את קצות העשייה המתוקשבת שלהם. שני המחקרים האלה הוצגו בכנס צ'ייס של האוניברסיטה הפתוחה. אז קודם כל כמה מילים על תוכנית התקשוב. תוכנית התקשוב החלה לפעול בשנת 2010. החזון שלה הוא איך ליישם ולשלב למידה מתקדמת בכל בתי הספר, הקניית מיומנויות המאה ה-21 בשילוב טכנולוגיות מידע ותקשורת, ולאפשר כניסת העולם הדיגיטלי אל תוך בתי הספר. כשאנחנו מדברים על פדגוגיה עדכנית, אנחנו מדברים על קידום של תלמיד שהוא פעיל, חוקר וחושב, על קידום של עבודת צוות בתוך בית ספר, גם ברמה של המורים עצמם, צוות בית הספר, גם ברמה של המורה מול התלמידים שלו, תלמידים בינם לבין עצמם. אנחנו רוצים לראות לומד שהוא אחראי ללמידה של עצמו, שהוא רוכש אוריינות דיגיטלית, שהוא מאפשר לעצמו להיות חושב עצמאי ויוצר. ויש כאן כמובן אתגר מאוד גדול עבור המורים. בעצם המחקר שלנו בתוך מערכת החינוך בדק את מאפייני שילוב הטכנולוגיה בהוראה ולמידה. עד כמה הטכנולוגיה היא מבויתת לצרכים המסורתיים של ההוראה, פדגוגיה מסורתית. זאת אומרת, מה שעשינו פעם עם לוח וגיר, אנחנו עושים אותו עכשיו עם מחשב או מקרן, שבעצם מדובר על למידה פסיבית, למידה פרונטלית עם הטכנולוגיה, לעומת שינוי משמעותי של הפדגוגיה, עד כמה מדובר על שילוב של למידה עצמאית, למידה חברתית, שיתופית, ניהול מתקדם של ידע וכו'. המחקר שלנו בחן את השאלה הראשונה, באיזה מידה משפיעה תוכנית התקשוב על ההוראה שלך, ובעניין הזה אנחנו בחנו את זה בשתי קטגוריות מרכזיות, על היישום בכיתה ועל ההתפתחות המקצועית שלך כמורה, כאשר ביישום בכיתה בחנו הפעלת תלמידים בכלים ושירותים ברשת, ככלים שהם כלי יצירה ולמידה, ועד כמה אתה משתמש במידע שברשת, שהוא מידע פדגוגי קיים ואתה משתמש בו לצרכים שלך. והדבר השני שבחנו, המימד השני, המקצועיות המורה, עד כמה אתה מדווח על התמקצעות שלך, של רכישה של כלים חדשים, של רכישה של מיומנויות אישיות חדשות וכו'. בעצם מה שביקשנו מהמורים לשתף אותנו, באיזה כלים טכנולוגיים הם משתמשים, ולתת דוגמה מה הם עושים בכלים האלה, לספר בפועל איך הם משתמשים בכלים האלה, ולדווח באופן חופשי על שינויים משמעותיים ברמת ההוראה, ברמה האישית, מה קרה להם בעקבות כניסת התוכנית לבתי הספר. המחקר היה מחקר מאוד גדול, השתתפו בו למעלה מ1,000 מורים בכל הארץ, בכל המחוזות של משרד החינוך, בתי ספר יסודיים, יהודים וערבים, ומי שהיו השותפים שלי למחקר הזה הם דוקטור נוגה מגן אגר ודוקטור אברום רותם ממשרד החינוך, וכמובן רוני דיין שאחראי על כל תוכנית התקשוב. את הכלים שהמורים דיווחו לנו שבהם הם משתמשים, מיפינו ומיינו לקטגוריות, כמו שאתם רואים כאן. בעצם אנחנו רואים שיש שימוש בכלים שעוזרים למורים להשתמש ולהציג תוכן דיגיטלי, כלים שמאפשרים למורים ליצור או לתת לתלמידים ליצור חומרים ומידע באינטרנט, כלים שיתופיים כמו בלוגים, פורומים, מסמכים שיתופיים, בעיקר של גוגל דרייב, רשת חברתית וכו'. כלי תקשורת, מייל, צ'אט, סקייפ ודברים כאלה.
כלי המחשות, בעיקר סרטוני יוטיוב, גוגל ארץ, סימולציות, מפות מושגים וכדומה, כלי משחק, כלי ארגון מידע בענן, שוב גוגל דרייב, דרופבוקס וכיוצא באלה. כך מיינו את כל ההיגדים, את כל התיאורים שהמורים נתנו לנו לקטגוריות האלה. וכאשר בחנו את ההיגדים של המורים, ראינו שבעצם יש לנו 3 קבוצות מרכזיות שמראות איך התוכנית השפיעה על המורים. אז יש לנו את היישום בכיתה. קיבלנו היגדים כמו קל יותר להמחיש ולהסביר לתלמידים, יש אפשרות ללמד חזותית, יש אפשרות, התלמידים רואים את התקשוב ואת התוכן הנלמד כמשהו מעניין יותר, זה יוצר אתגר. היגדים שעוסקים ומראים על מקצועיות של המורה. המורה מרגיש שהעולם נפתח לו, הוא יכול יותר לחפש מידע, להתאים אותו, הוא מפתח את המיומנות האישית שלו, הוא מפתח את היכולת לבנות פעילויות מקצועיות יותר. במקום הזה מצאנו היגדים כמו יש אתגר גם לי ולתלמידים, ההוראה שלי מעניינת ומאתגרת, פחות פרונטלית, פחות משעממת. וכמובן הרבה מאוד היגדים על קשיים, קשיים טכנולוגיים, קשיים ארגוניים ניהוליים, התנגדות לשינוי, עומס ועול נוסף. במקום הזה ראינו הרבה מאוד היגדים שמדברים על התקשוב כעול נוסף, יש צורך להכין יותר ממה שהכנו קודם, שעות עבודה רבות מאוד בבית, השיעור מקבל טוויסט, הוא צריך להיות שונה ממה שהיה קודם, וחוסר שליטה, וזה בהחלט קושי. כאשר בחנו את השכיחות של השימוש בכלל הכלים שהמורים משתמשים, ראינו בצורה מאוד מובהקת שכלי ההמחשות הוויזואליות היו המשמעותיות ביותר. אנחנו רואים בעיקר את השימוש בסרטוני יוטיוב כצורך להמחשה ויזואלית בכיתה. גוגל ארץ, תמונות, אנימציות, אלה הם הדברים שבלטו במיוחד. שימוש בתוכן דיגיטלי קיים ברשת, זה מצד אחד. בצד השני אנחנו רואים שהכלי השיתופי הנפוץ ביותר הם מסמכי גוגל דוקס, ובעצם מה שאנחנו רואים זה שהמורים מבייתים את הטכנולוגיה לצרכים המסורתיים שלהם. ההוראה היא עדיין מסורתית, יחד עם זאת שהם עושים שימוש בטכנולוגיה. ופחות, כמו שרצינו לראות, עד כמה הטכנולוגיה מעצבת משמעות פדגוגית כמשהו שהוא שונה ממה שהיה עד עכשיו. לקחנו את שני הדברים המרכזיים שרצינו לבדוק, את מקצועיות המורה ויישום בכיתה, בשני הדברים המרכזיים שמצאנו קודם, שזה שימוש בכלי שיתוף ותקשורת ושימוש בהמחשות ויזואליות. ומה שראינו זה שככל שהמורה מרשה לעצמו לעסוק בכלי שיתוף וכלי תקשורת, ההתפתחות המקצועית שלו כמורה היא הגבוהה ביותר, והמורים מדווחים על שינוי פדגוגי עמוק יותר, הרבה מעבר למורים שדיווחו על שימוש עיקרי בהמחשות ויזואליות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לראות התפתחות מקצועית של מורים, אנחנו צריכים לקדם את הלמידה השיתופית, את השימוש בכלי שיתוף וכלי תקשורת בהוראה. וכאן זה בעצם לוקח אותנו למחקר השני שמשתלב לנו בהרצאה הזאת, מה המקום של למידה שיתופית והשפעתה על תפקוד המורה. למידה שיתופית מאפשרת למורה לעבור מהוראה פרונטלית להוראה ממוקדת תלמיד, היא מאפשרת לו ליצור דיאלוג בין כל השותפים, להיות חלק מקהילת למידה, היא מאפשרת לו להשתחרר מהצורך להיות מקור עזר בלעדי, זאת אומרת, זה לא הוא צריך לדעת הכל ולהיות במרכז והעומס עליו הוא גדול מאוד, אלא לשחרר, לתת לתלמידים להוביל, להנחות אותם, להיות הרבה פעמים להצד, אפשר לומר גם לפעמים אני לא יודע, בוא נלמד ביחד, בוא נחקור. זה הקלה גדולה מאוד על המורה, מאפשרת לו לשתף תלמידים בתהליכי הערכה ומשוב. שוב, הוא לא צריך לבדוק את הכל לבד, הוא יכול להשתתף
עם התלמידים בלמידה והערכה משלבת. בעצם יש לנו כאן שינוי בתפיסת תפקיד המורה כבעל השליטה המוחלטת על למידה בכיתה, כחלק מההזדמנות של המורה לשנות את תפיסת ההוראה שלו. שזה מביא אותנו בעצם לשקף המרכזי שלנו, עד כמה המורה רואה את התקשוב כמעמסה או הזדמנות עבורו. הזדמנות כאשר המורה רואה את ההתפתחות המקצועית האישית שלו, כאשר הוא חש שהוא חווה חשיפה למידע אטרקטיבי, מעניין, כאשר הוא מרגיש שהוא מגוון את ההוראה שלו ומטייב אותה, כאשר הוא מרגיש שהמוטיבציה בקרב התלמידים שלו עולה, כאשר הוא מרשה לעצמו להיות בתקשורת עם תלמידים גם מעבר לשעות בית הספר, והוא רואה בזה תועלת וערך מוסף לתקשורת היומיומית עם תלמידים, והוא בהחלט מרגיש ומעצים את מקומו כמורה מקצועי בבית ספר, גם בתוך בית הספר וגם מחוץ לבית הספר, כמישהו שהוא חדשני, מקדם ומקצועי יותר. מצד שני, יש לנו את המורים שרואים את התקשוב כעול נוסף. זה נתפס ביניהם כפרויקט שיעבור ויחלוף מן העולם, כמשהו שהוא מבחינתם זה הדיאלוג מעבר לגבולות הזמן והמרחב של בית ספר הוא עול. התקשוב נכנס לחיים האישיים שלהם, הם מקבלים אם זה וואטסאפ או מיילים או שפרוצים ודורשים מהם להיות בקשר עם תלמידים או עם מורים מעבר לגבולות הזמן שלהם בבית ספר, זה איום. הם מרגישים שהם צריכים לפתוח את ההוראה שלהם מעבר למה שקורה, מעבר לדלתות הכיתה. מבחינתם זה לא משהו שהם רוצים לעשות, שמה ייקחו להם את הפעילות, שמה יתערבו להם, יעירו להם, חשש גדול מאוד. לסיכום, אנחנו רואים שיש לנו התייחסות של מורים שהיא מעורבת. מצד אחד, מורים שחווים את התקשוב כהזדמנות, ואז הם רואים את התקשוב כהעצמה והתפתחות מקצועית. מצד שני, אנחנו רואים את המורים שחווים את התקשוב כמעמסה, ואז הם בעצם רואים את כעומס, הם חווים ומדווחים על טשטוש הגבולות בין בית ספר והבית. הלחץ שהם מדווחים עליו נובע מהצורך להתעדכן, להיות איכותי, זמין, כל הזמן לתלמידים, הרבה מעבר למרחב הזמן שלהם בתוך בית ספר, ויש בהחלט מורים שרואים בזה מעמסה. האופן שבו מורה מתייחס לתקשוב כהזדמנות או כמעמסה, הוא בעצם יקבע את האופן שבו הוא יישם את התקשוב, וירשה לעצמו להיות בתקשורת, ירשה לעצמו לזמן למידה שיתופית עם תלמידים וליישם פדגוגיה חדשנית ועדכנית של המאה ה-21. כמובן שהמורים נמצאים בשלבי הטמעה שונים. אנחנו ממשיכים ומצפים לשינוי הדרגתי, מערכתי בהתנהלות הזאת. אנחנו רואים בזה שינוי בטווח של שנים. זה כמובן לא שינוי מיידי וזה לוקח זמן, אבל זה דרך שאנחנו התחלנו בה ואנחנו צועדים בה ואנחנו מלווים אותה בתוך התהליך. אז תודה לכולם על ההקשבה.